צריכים לדעת מה הסיבה שלו. כאילו, אנחנו אומרים, אלוהים הוא הסיבה הראשונה. רגע, אבל מה הסיבה שלו? מה מחייב אותו? מה בורא אותו? אלוהים הוא מחויב במציאות, כן, אבל מה מחייב אותו? למה אלוהים קיים? למה אלוהים קיים? מאיזה סיבה הוא קיים? למה? כי כך הוא קיים? מה זה, איך הוא קיים? אולי גם העולם קיים בלי סיבה. מה זאת אומרת? איך הכוח הכל כך גדול הזה קיים? איך הוא קיים? למה הוא קיים? ולכן, לכן אלוהים רחוק מהאדם, כי האדם בשכל שלו, איך שהוא מנסה להבין את זה, שם הוא מתחיל לקבל סחרחורת. והכל תלוי עד כמה אתה רוצה. אם אתה רוצה לראות את המלך, אתה תראה את המלך. ואני פה אומר לכם עוד איזה דבר, שבעצם יש לנו פה בעצם שני מלכים. יש לנו את המלך שהלא חכם, ואת המלך שהסתתר במדינה. והמלך שהלא חכם רצה לראות את המלך שהסתתר במדינה, אבל מצד האמת זה בכלל אותו מלך. מצד האמת זה אותו מלך. כי מצד האמת, האני של האדם, כשאדם אומר אני, מצד האמת זה בכלל אלוהים. כשאדם אומר את המילה אני, מצד האמת זה בכלל אלוהים אומר אני. כן, יש כמה ישויות. העניין הוא ששני המלכים האלה הם מחוברים. זה כמו מה שנקרא חוכמת התאה וחוכמה אלה, מלכות תחתונה ומלכות עליונה. מה שנקרא שכינה פנימית ושכינה חיצונית. הכוונה היא שהמלך התחתון, זאת אומרת הנשמה, רוצה להכיר את עצמה. זאת אומרת, האדם מנסה להבין מי הוא. לראות את אלוהים, וזה לא סתם משהו לראות את אלוהים, לראות את אלוהים פירושו להבין מי אתה. כי אתה עצמך עשוי מחומר שנקרא אלוהים. מה זה אלוהים? אלוהים פירושו ההוויה שמהווה את המציאות. ולראות את אלוהים פירושו להבין מי אתה. שבן אדם אומר, אני ואני ואני רוצה ואני עשיתי ואני חושב ואני מרגיש, כן, מה זה אני? מה פירוש המילה אני? מה זה? מה זה אומר? אני זה נשמה, כן, אבל מה זה נשמה? נשמה זה חלק אלוה ממעל, כן, אבל מה זה חלק אלוה ממעל? מה זה אלוה? אלוה זה מי שברד, זה מה שהיה לפני הבריאה, כן, אבל מה היה לפני הבריאה? מה היה שם? מה? זאת אומרת שעד שבן אדם לא מבין מה זה אלוהים, אז הוא גם לא מבין מה זה אני, מה זה בן אדם. אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, אתה לא מבין שום דבר. ובעצם שני המלכים האלה זה מלך אחד. הכוונה היא שהנשמה, השכל התחתון, באמצעות החכם, באמצעות השכל, מנסה להבין, לראות את אלוהים, דיינו לראות את המלך העליון, לראות את הדבר שמולך בה. כי האדם, מי שולט באדם? לאדם אין בחירה חופשית. מי שולט באדם? אלוהים. יש מלך עליון שהוא מלך על כל המלכים, הוא מלך מלכי המלכים, הוא מחליט מה הבן אדם יעשה בכל רגע, מה ירצה, מה יחשוב, מה ינגיש בכל רגע. זה לא רק שהוא מחליט לך מה אתה תעשה, מה אתה תחשוב, מה אתה תרגיש, אלא הוא מהווה אותך, הוא מהווה אותך, את מחשבותיך, את רצונותיך, את הודעתך, את הכל הוא מהווה. והאדם בעצם מנסה להבין מי מולך בו. הוא אומר, אני רוצה לראות את אותו אחד שמולך בי. מי מולך בי? מי מולך בי? וכל שכן מקל וחומר לנסות להבין מי מולך באותו מלך. כאילו מה הבחינה שיש לפני הבחינה, שזה בעצם המלך שנסתר מכולם. כי יש הרבה אנשים שאומרים אלוהים מולך בנו. כן, אבל ראית אותו, אתה דיברת איתו, הבנת אותו פעם, התייעצת איתו, מה? איתו עצמו, לא עם צמצומים שלו, איתו עצמו, הבנת אותו פעם אחת בשלמות. האם פעם אחת הבנת את אלוהים כפי מה שהוא מבין את עצמו? דהיינו, האם פעם אחת היית באמת האובייקטיבית כפי מה שהיא ולא דרך האמת הסובייקטיבית שלך? הלך החכם אל המדינה. אז מה עשה החכם? הלך אל המדינה, אמר, טוב, אם אנחנו רוצים לפגוש את המלך, אנחנו צריכים קודם כל להיכנס למדינה שלו. מה זה המדינה? אמר החכם בדעתו, טוב, אוקיי, הלך למדינה. עכשיו, איך דרך המדינה הוא יוכל להכיר את המלך? מה היה? איך הוא יוכל להביא תמונה של המלך? כי תזכרו, אף אחד לא ראה את המלך, גם בני המדינה של המלך לא ראו את המלך. זה לא שהמלך הזה פעם בשבוע עושה נוסע ברחוב, אתה יכול לעשות לו תמונת פופרצי, אין אפשרות. המלך הזה אף אחד לא ראה אותו אף פעם, גם המדינה שלו לא ראתה אותו. אמר החכם בדעתו שצריך לו לדע מהות המדינה. אומרת, החכם חשב, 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 אמר, אוקיי, איך אני אצליח לראות את אלוהים? על ידי שאני אדע את מהות המדינה, על ידי שאני יכיר מה קורה פה, בוא ננסה להבין, מה קורה פה בעולם? מה אלוהים פירושו להבין את השכל, את החוק שלפיו פועלים כל החוקים?
את השכל שלפיו פועלים כל השכלים. אז אם אתה רוצה להכיר את השכל שלפיו פועלים כל השכלים, מה אתה צריך לעשות? להכיר את השכלים. בוא תתחיל להכיר את מהות המדינה, בוא תנסה להבין. מה רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, שמה צדיק אמיתי עושה כל היום? מה הוא עושה? מה צדיק אמיתי עושה כל היום? הוא לומד גמרא, לומד משנה, מתפלל לאלוהים? מה צדיק אמיתי עושה כל היום? רבי נחמן אומר, צדיק אמיתי, במשך היום הוא חוקר ומתבונן בתוך הספר של אלוהים, בתוך הבריאה. מה הצדיק הזה חוקר? הצדיק הזה חוקר, למה ליתוש יש חמש רגליים? למה הציפורניים של האריה הם בצבע מסוים? למה יש אריה מסוים שיש לו כוח כזה ולנמר יש כוח אחר? זה מה שהצדיק עושה. למה? כי דרך זה בעצם הוא מכיר את השכל של אלוהים. אלוהים עם חוכמתו עושה מציכלובת. אלוהים עם השכל שלו החליט שלאריה הזה צריך להיות רעמת שיער בצבע כזה, ולאריה הזה השיער צריך לצמח בצורה אחרת. ואז אתה אומר, רגע, אבל למה אלוהים החליט ככה? אם עכשיו אני אבין למה הוא החליט ככה, אני עכשיו אולי אתחיל להבין מה אלוהים הוא רוצה, מה השכל שלו, מה קורה כאן. שזה נקרא שצריך לדע מהות המדינה, ובסיפור על הבת מלך, רבי נחמן אמר, כתוב בסוף הסיפור, ואיך שהוציאה לא סיפר, ובסוף הוציאה. זאת אומרת, כביכול, רבי נחמן לא סיפר איך הוא הוציא את בת המלך. אבל רבי נחמן כן סיפר איך הוא הוציא את בת המלך. כי מה רבי נחמן אמר שם? אמר, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אתה יודע, אם אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? אתה צריך שכל. אתה צריך לחשוב, לנסות לחשוב, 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 עד לסוף, עד שתבין את אלוהים. אין טריק אחר. זאת אומרת, להוציא את אלוהים, זה לא יעזור לך שתעשה מצוות, וזה לא יעזור לך שתעשה עבירות, וזה לא יעזור לך שתתפלל, ולא יעזור לך שתקרא תהילים, ולא יעזור לך שתתבודד לאלוהים שיקרב אותך אליו. גם להתפלל לאלוהים שיקרב אותך אליו, לא יעזור לך. אתה צריך, בסופו של תהליך, כדי להוציא את בת המלך, אתה צריך שכל. כי צריך לשום שכל כדי להוציא. אתה חייב שכל, אין מה לעשות. אתה יכול להאמין כמה שבא לך. אבל בלי שכל לא יעבוד לך, כי אלוהים זה הדעת הראשית. על ידי הדעת אותו יתברך, ועל ידי הידיעה נכלל לו, כמאמר החכם, אילו ידעתיו היטיב. זאת אומרת, רק אם אתה תדע מה זה אלוהים, רק אז תוכל להיכלל בו. אין מה לעשות, מה לעשות? ככה רבי נחמן אומר. רק אם תדע מה זה אלוהים, רק אז תוכל להיכלל בו, כי הרמב״ם, לדוגמה, שהיה אתאיסט, מה הרמב״ם אמר? הרמב״ם אמר, אילו ידעתיו היטיב, ולכן אני לא יכול לדעת אותו, כי אני לא יכול להיות הוא. רבי נחמן אמר הפוך, אמר, אילו ידעתיו היטיב, ולכן תדע אותו ותהיה הוא. ואני אומר, אילו ידעתיו היטיב, אתה יכול לדעת אותו כי אתה כבר הוא, כי מצד האמת אתה כבר הוא. ולכן תשתמש בשכלך, שהוא מחובר לשכל העליון, ותדע את אלוהים, ותתקלל בו. ועל ידי מה ידע מהות המדינה? זאת אומרת, עכשיו החכם של המלך אמר, אוקיי, איך אני עכשיו יכול לדעת את מהות המדינה? מה אני צריך לעשות כדי להכיר את מהות המדינה? על ידי הצחוק של המדינה, הקומדיה של המדינה. כשצריכים לדע דבר, צריכים לדע הצחוק של אותו הדבר. כי יש כמה מיני צחוק, יש אחד שמכוון באמת להזיק לחברו בדבריו, וכשחברו מקפיד עליו, הוא אומר לו, אני מצחק. כמו שכתוב, כמיטל הלה וכו'. ואמר, אני לא מצחק אני. וכן יש אחד שמתכוון בדרך לצחוק, ואף על פי כן חברו ניזוק על דבריו, וכן יש כמה מיני צחוקים. מה שרבי נחמן, ויש בכל המדינות, מדינה שכוללת את כל המדינות, ובאותה מדינה יש עיר שכוללת את כל העיירות. אוקיי, פה רבי נחמן לקח את הנושא של הצחוקים. לצורך העניין, יכל לקחת גם כל נושא אחר. כן, הרעיון הוא שאלוהים נמצא בכל דבר. הוא נמצא בתוך הצחוקים של המדינה, והוא נמצא בתוך ההומור, והוא נמצא בתוך הפרסומות, הוא נמצא בתוך כל דבר. זאת אומרת, קח תחום מסוים ותחקור אותו עד הסוף. ואני רק אגיד שהצחוק של המדינה, מה זה הצחוק של המדינה? הצחוק של המדינה, הכוונה הקליפות, הקליפות של המדינה, מה זה הקליפות? הקליפות הכוונה הלבושים החיצוניים. והרעיון של מה שרבי נחמן הביא פה לגבי הנושא של הצחוק,
רבי נחמן בעצם אמר, תשיג לב שיש פה שכל, יש פה שכל שונה. כי לפעמים יש אחד שצורק על חברו ומנסה לפגוע בו, ויש אחד שלא רוצה לפגוע, ויש אחד, יש פה הרבה שכל, זאת אומרת, אל תחשוב שמה שנראה לך דומה זה דומה. לא, יש פה שכל, תסתכל על השכל של כל דבר. מה קורה פה? תנסה להבין את השכל של העולם. תסתכל על השכל של כל דבר. ויש בכל המדינות מדינה שכוללת את כל המדינות. רבי נחמן אומר, תשים לב, אתה לא צריך, זה כמו בתורה של ראש השנה, שרבי נחמן אמר, אתה צריך להכיר את כל שורש נשמות ישראל. אבל איך אתה יכול להכיר את כל שורש נשמות ישראל? רבי נחמן אמר, תנסה להכיר את הנשמות של המפורסמים. מה זאת אומרת להכיר את הנשמות של המפורסמים? הכוונה היא, תנסה לחבר את עצמך לשכלים השורשיים של העניין, כמו שכבר הסברתי את התורה הזאת בהרצאה אחרת. מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר, כאשר אתה נגיד הולך ללמוד כלכלה נגיד, אז תנסה להבין את השכל של הכלכלה, תנסה להבין את השכל שכולל את החוק הכלכלי. זאת אומרת, במקום ללמוד איך עובד העולם מבחינה כלכלית, תנסה להבין מה השכל שלפיו עובדים חוקי הכלכלה, שזה נקרא מדינה שכוללת את כל המדינות, כאילו שכל אחד שכולל את כל החוקים. או נגיד לדוגמה, נגיד אתה לומד בישול, אז במקום ללמוד את מה צריך להרבב, את זה צריך להרבב את זה, את זה צריך להרבב, במקום זה, תלמד את השכל, את החוק שלפיו מחליטים מה צריך להרבב עם מה. זה נקרא המדינה שכוללת את כל המדינות. ובאותה המדינה יש עיר אחת שכוללת את כל העירות של כל המדינה, שכוללת את כל המדינות. ובאותה עיר יש בית אחד שכוללת את כל הבתים של כל העיר, שכוללת את כל העירות של המדינה, שכוללת את כל המדינות, ויש גם אחד שכוללת את כל הבית וכו' וכו', ויש גם אחד שעושה כל עצמו וכוונתי של המדינה. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר לך, תמיד תנסה למצוא את השורש. נגיד שאתה לומד איזה נושא, נגיד אתה לומד עכשיו כל נושא, בן אדם לומד קלדנות. לא יודע, לומד נושא מסוים, תנסה להבין מה השכל שיש מאחורה, למה הקלדנות עובדת בצורה הזאת? מה הסיבה? מה יש מאחורה? רבי נחמן אומר, אל תהיה פטי, אל תלמד את הדברים סתם, תנסה להבין מה יש מאחוריהם. וברגע שתצליח להבין מה יש מאחוריהם, עכשיו תלמד עוד נושא אחר, תלמד מה יש מאחוריו, ועכשיו תנסה לחבר את שני הנושאים האלה, תנסה להבין מה אותו שכל שעומד מאחורי חוקי הכלכלה, ומאחורי חוקי המשאבי אנוש, ומאחורי חוקי המתמטיקה, ומאחורי חוקי החינוך ילדים, ומאחורי חוקי הקשר שלך עם חמותך. זאת אומרת, קח את הדברים שיש בעולם ותנסה להבין אותם. תנסה להבין מה גורם לילדים לאהוב את ההורים שלהם. אוקיי. תנסה להבין את השכל. עכשיו תנסה להבין מה גורם לילדים להקשיב להורים שלהם. עכשיו תנסה להבין מה גורם לילדים לאהוב צעצועים. למה הם אוהבים צעצועים מסוימים כאלה ואחרים? מה השכל שאחראי אם ילדים אוהבים צעצועים או לא? עכשיו תנסה להבין, אוקיי, מה השכל שלפיו ילדים בוחרים איזה בגד ללבוש? וכן הלאה וכן הלאה. תנסה להבין את השכל, ועכשיו תנסה להבין, ומה השכל שעומד מאחורי כל השכלים האלה? מה אותו שכל שלפיו הילדים בוחרים? כאילו יש מכנה משותף אחד לכל השכלים. ואחרי שהגעת אליו, עכשיו תנסה למצוא מכנים משותפים וכו' וכו' וכו'. עד שתגיע לאיפה? עד שתגיע לשכל הראשון. תיקח תהליך, תנסה להבין את השכל שיש מאחוריו, למה הוא עובד ככה, מה הסיבה שהוא עובד ככה, מה מערכת החוקים שלו, למה מערכת החוקים שלו היא כזו ולא אחרת. עכשיו, אחרי שהבנת, עכשיו תנסה להבין, אוקיי, קח עוד תהליך אחר, ותנסה למצוא את המכנה המשותף של שני התהליכים, וכו' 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 וכו', עד שתגיע לשכל הראשון. זה הרעיון של...